של המור השקה, באמת רבים מאיתנו, הרבה פעמים מגיעים אלינו לקהילה ונזכרים באותם זיכרונות עתיקים מיבשת האם. נדענו לכל מיני מקומות, חלק מאיתנו הגיעו לשסטה, לעיר האורטל עוסקים אותה בממד החמישי. חלק נדדו בגופים שלהם לאגם טיטיקקה, למקסיקו, רק עכשיו חזרנו ממסע מאוד עוצמתי בפירמידות העתיקות עתיקות. והתגלגלנו, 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 והיינו בכל מיני תפקידים. לפעמים אפילו ראינו דברים מיוחדים, ובאנו ואמרנו, בכנסייה הנוצרית, זו אשר סמלת השליטה הייתה מעלה אותנו על המוקד. חלק מאיתנו גם זוכים את הגלגולים הללו. והיום אנחנו בעידן הפוסט-מודרני, דיברנו על חירות התודעה. הכהן הגדול אדמה, בקיץ האחרון, בכל פעם שאנחנו מגיעים לשסטה, הוא מראה לי מה הנושא, מה התדר, לא הנושא, התדר ש... שעולה לחול על האנושות, והחירות התודעה התחילה עם הגלים פה בישראל, ותמשיך ותעבור לאמריקה הדרומית, באירופה זה כבר התחיל בצרפת, וחירות התודעה זה בעצם גלי התעוררות, לעירות רוחנית אצל כל כך הרבה נשמות, שאחרי שנתיים של הקוביד, הם הבינו, למדנו, התעוררנו, והנה אנחנו פה. אז אנחנו עדים לכך שרבים רבים, מהמסגרות שהכרנו מתפרקות, נשברות. אין יותר בתי ספר. בית ספר זה מילה נושנה כל כך מהמאה ה-19. יש אולי מרכזי למידה, מעגלי למידה, צוותי למידה, אבל המושג בית ספר הולך באמת להתרסק. יש כאלה שמנסים לשמר, זה לא ילך. כי הילדים החדשים הם כבר מביאים את הזיכרונות העתיקים, עתיקים בעירות מלאה. הם כבר מביאים את חירות התודעה. המסגרות של הכלכלה, יש המון שמועות ופחדים עכשיו שהכלכלה תתרסק ביום אחד, שיהיה חושך, לא תהיה השמש, היזהרו לכם בני אנוש. חבר'ה, כל הדברים הללו היו מאז ומעולם, בתקופה של נביא האמת ונביא השקר. ולמור אנחנו יודעים, יש תהליכים עמוקים, יש זמן, יש עלייה מקצבית בתעודה, בתדר. חירות התודעה היא זו אשר אנחנו מדברים עכשיו על רעיונות כמו הדמוקרטיה פה בישראל, ואנחנו צריכים להיזכר כי ממש בנקודה של ההיסטוריה, שזה נקודה, בוא נקפוץ בזמן לאותה מהפכה הצרפתית שדיברו על החופש לדבר, על החופש להיות אדם חופשי. אז הקפיצות הללו בזמן הארצי פה נראה לנו לפני המון המון זמן בהיסטוריה האנושית, אבל ביקום אין זמן. הזמן הוא רק פה. אנחנו חיים זמן קצר בבתים שלנו, אבל ביקום אין זמן. והחירות היא בספירלה אינסופית נקודה. עולה ועולה כאשר הפלנטה שלנו מתעוררת בתודעה וצומחת, מתרחבת וצומחת. וחירות התודעה שעכשיו אנחנו נושאים וערים אליה היא פשוט מופלאה. כשאנחנו עוברים את אותם השערים בלמוריה, אנחנו מתבוננים ועובדים כל הזמן בשירות האור. אנחנו עושים את המאורות הגבוהים. אנחנו עובדים עם, ופועלים עם אחוות האור הלבנה, עם הכהן הגדול אדמה, עם המאסטרים, שאפשר לראות בתמונות המופלאות של יוליה. התמונות שלהם תמונות שמדברות, שמתדרות, רואים שם הרבה את המאסטרים, היא מחוברת אליהם, היא מביאה אותם במגוון, בצבעים, שמגיעים מעולמות אחרים, מערב עם הדיות. והרבה מהחברים פה, אני חושבת שכולם כמעט, אנחנו חיים את הרב עם הדיות. אז שאנחנו חיים את הרב עם הדיות, אנחנו בחירות, אנחנו הולכים עם האמת שלנו. והאמת פותחת המון שערים ומעניקה לנו הרבה מתנות. בעיר האורטלוס, שנמצאים איתנו במהלך כל השנים פה בישראל ובכל הארגונים בעולם, אורליה לואיס ג'ונס פתחה את השערים. יותר ויותר חברים, אין סוף חברים למוריאנים מתעוררים. אחד מהפרויקטים שאני מאוד מאוד אוהבת זה התפילות המשותפות שאנחנו עושים עם כל המוריאנים בכל העולם אחת לחודש. מגיעים מטלוס מקסיקו, טלוס אוסטרליה אנדוס, טלוס ארצות הברית, קנדה, יפן, ואחד הרגעים המרגשים היה שהגיעה אלינו בחורה מאיראן, והתכתבה וידעה שאני מישראל, והיא רשמה לי, את יודעת, אני מאיראן, והתחלנו להתכתב, ויש שם הרבה הרבה שליחי אור למוריאנים, והספר הלהבות המקודשות שהתפרסים יותר מ-15 שפות, השנה יוצא בפרסית לאיראנים. וזה פשוט אושר גדול, ואני בטוחה שאורליה לואיס ג'ונס הייתה ונמצאת פה איתנו, והיא גאה והיא רואה והיא מאושרת. היא התחילה עם זרע קטן,
אפרופו חומר, היא לקחה את כל החסכונות שלה כדי שהספרים הללו ייצאו ותמיע בה, בתורה הזאת, שהיום אנחנו נושמים אותה, חיים אותה, רואים אותה ומדברים את השפה שלה. אז טלוס היא אחת מ-120 הרי אור. אנחנו מאוד מחוברים ללמוריה, לטלוס, נורקה ואני וכל החברים שפה, ויש לנו כל כך המון חברים במעגל מובילי הלב. אנחנו לא עושות את זה, אנחנו באמת מתנהלים מתוך מעגליות של חברים שנמצאים, עושים חשיבה ביחד, אם זה פזית ותמיר ושלומית ומיכל ושירי וסגית. מי עוד פה? במעגל מובילי הלב, ויש לנו פה הרבה חברים שמתנדבים איתנו. והמתנדבים באים ונותנים מהזמן שלהם, ומפרקים ומקימים ובונים ובוראים. ובואו נחשוב עם אחד, עם כל נשמה מהשמונה מיליארד, היו נותנים מהזמן שלהם לטובת החברה האנושית. היו באים ומתנדבים בבתי ילדים, למבוגרים, באים ועוזרים בקהילה שלהם, כי בטלוס זה מה שהם עושים. הם באים, הם מתנדבים ונותנים זמן לקהילה, ואחר כך כל אחד בשירות האישי. אז אנחנו בדרך, אנחנו בממד החמישי, אנחנו לומדים, אנחנו מתאמנים, אנחנו מתרגלים, אנחנו אוהבים. והיום זה יום כדור הארץ, יום הפלנטה שלנו. והפלנטה שלנו היא בקוסמוס אחד, עם אין סוף מערכות שמש, משות, קוסמוס, כוכבים, אין סוף. אחד הדברים שאני אוהבת בטלוס, שאנחנו יכולים באמת לצאת מהגוף, להגיע למקומות כל כך רחוקים, בקוסמוס אין סופי, ותמיד אנחנו חוזרים הביתה, ופה הביתה. אז יש המון חברים שגם באים הביתה ואומרים, טלו זה הבית, נמצאים פה אוהבים, וזה הכדור שבחרנו במימד הזה. ניקח נשימה עמוקה. אפשר לשכב, להרגיש הכי בנוח. מי שרוצה לחלוץ נעליים, להרגיש את האדמה, לקחת נשימה עמוקה. אנחנו עומדים לצאת מעבר למרחב ולזמן, מעבר לגוף שלנו. ועם כל נשימה שאנחנו לוקחים, אנחנו מרגישים איך הגוף שלנו לאט לאט נרגע, משתחרר, מרפא. תוך כדי זה אנחנו מקשיבים לכל הציוצים ולכל הקולות שיש פה במרחב. ואנחנו לוקחים עוד נשימה. ואנחנו מוצאים את התנוחה הכי נוחה לגוף הפיזי שלנו. שיהיה לנו נעים ונוח לעבור את התהליך. ובזמן שאנחנו מקשיבים, ובזמן שאנחנו יושבים או שוכבים, ואנחנו נושמים ואנחנו מרפים, אנחנו מרגישים את הבגדים שנוגעים לנו בגוף, את הטעם שיש לנו בפה, ולאט לאט אנחנו נכנסים יותר עמוק פנימה. לתוך תוכנו, העיניים סגורות, וכל השמיעה והראייה והתחושה, הכל מתחדד, מעמיק. וכל זה קורה בפשטות, בנעימות, וכל נשימה אנחנו נרגעים יותר ויותר. מרגישים את כל המערכות בגוף משתחררות, את כל האיברים והתאים. וכולנו נמצאים עכשיו במרכבה אחת גדולה, מאירה ועוצמתית. ואור עצום. ממקור גבוה פשוט שוטף אותנו כמו מפל אור. כל אחד לחוד ואת כולנו ביחד. מבפנים, מבחוץ, אור ענק. והמרכבה מתחילה להסתובב על צירה 7 פעמים.
ונכנסת עוד אנרגיה עוצמתית ממקור הבריאה. המרכבה ממשיכה להתמלא באנרגיה וממשיכה לנוע על צירה. בזמן שנכנסת עוד אנרגיה מהשמש המרכזית הגדולה, יש תחושה של אור וחיים ועוצמה, כל אחד לחוד וכולנו ביחד בתוך המרכבה. אנחנו לוקחים עוד נשימה עמוקה והמרכבה מתחילה לעלות. היא עולה מעלה, מעלה, גבוה, גבוה. מעל העצים, מעל הבתים, מעל העננים. היא ממשיכה לנוע עוד ועוד ועוד. עד שיוצאת מהאטמוספירה ונמצאת במקום שהוא מעבר לזמן. ואנחנו נעים ביחד עם המרכבה ומסביבה, מצטרפים אלינו בליווי 12 מרכבות יותר קטנות, מלווים אותנו בשובה לאור, אל חלי האור גבוהים גבוהים, אל מעבר לקוסמוס שלנו. אנחנו יוצאים ורחוקים כאשר אנחנו כל הזמן מחוברים בתודעה אחת. והנה אנחנו מגיעים אל אחד המימדים אשר נושאים את התואר של תמצית האור מהאלוהות, אל המימד ה-22, אל מלכות ממלכות האור. זהו ביתם של אלו אשר מגיעים מאותם הכוכבים, בעלי אחדות טהורה טהורה. ואנחנו היום עומדים להיפגש עם אותם הנציגים אשר הגיעו מכוכב הבית מור, מאותם הנציגים אשר הגיעו ממצבור הפליאדים, מאותם הכוכבים אשר הגיעו מהבית שלנו, מהכוכבים, ציוויליזציות האור, המועצה הקוסמית האחת. השערים נפתחים ואנו יוצאים מאותה מרכבה עם גופי האור הקריסטליים שלנו, נושמים ומרגישים את הכלילות, ואנחנו נכנסים דרך השערים ומלאכי שרת מקבלים אותנו במפצי אור של ניצוצות אורות הקריסטל. העין השלישית שלנו נפתחת והנה אנחנו רואים. אנחנו מאפשרים לעצמנו לראות את אותם שובלי האור, והנה לפנינו במרכז להבות המקודשות המנחיכות את האלוהות בגוון הכחול של הרצון האלוהי, עברות של אהבה ללא תנאי, ובשילוש המקודש של הסגול ההתמרה האינסופית. ומסביב לאותם להבות נמצאים כיסאות הקריסטל. אנחנו מוזמנים לשבת על אותם כיסאות, ובצד ימין שלנו יש לוח, ואנחנו מתבקשים להניח את כף היד שלנו לזיהות ה-DNA האלוהות שלנו. וברגע אחד שאנחנו מניחים את כף היד, אנחנו מרגישים כי הגופים שלנו מתרחבים ומשנים את ה... הצורה שלהם המוכרת לנו. אנחנו חוזרים להיות בדמותנו שלנו עוד לפני הגעתנו אל פלנט הארץ. אנחנו חלק מהאלוהות הגדולה, ממקור הבריאה האחד, ואנחנו נקראנו לכאן היום כחלק
מאותם שליחי האור אשר בחרו להתמסר. אל התוכנית האלוהית הגדולה המוצפנת לפלנטה הארץ בזמן הזה. נמצאים פה הנציגים, אמה הכהן, סנת קומרה, נמצא פה הכהן הגדול אדמה, המאסטריות הנעלות, אפשר להרגיש את הלב, החמלה והאהבה של מרים. אפשר להרגיש את ליידי נאדה שמביאה את שוקת החיים. ואנחנו נושמים. והנה המסרים להיום. מברך אני אתכם. הנני אדמה. בני אור אהובים אתם. תמציא את הגוף שלכם מזו. אשר נוכחת ברגע זה בתודעת אור. המביאה לכם את היכולת. לראות אל מעבר ולנוע אל מעבר כל דחיסות אנרגטית המוכרת לכם בכוכב פלנטה הארץ. אנו הזמנו אתכם היום. ביום פה הפלנטה כולה נשטפת במאורות גבוהים. והיא תמשיך ותקבל את אותם גלי ההארה. צפני הפלנטה עברו את אותו הקידוד המיועד לה על פי התוכנית האלוהית. יש הקוראים לימים אלה תקופת המשיחות. אין זה מקרי כי רבים מבין המתעוררים חשים כי הם אלו המשיח. ורבים הם, רבים רבים, הם אלה המתעוררים. השדות האלקטרומגנטיים, הנוכחים מסביב לגופי האנוש, אינם עוד אטומים כפי שהיו באותם ימי האפלה הגדולה. כנציג בני למוריה, רואה אני את אותם הפולסים, מעוררי האור אשר בוקעים דרך אותם מרכזי האור בגופים. המוקד האנרגטי המוכר לכם כלב האנוש הוא מוקד אור עצום. הוא מחובר אל לב הקוסמוס האחד. תודעת החירות היא זו המקנה לאנושות את היכולת להיות בהתפתחות אינסופית. האבולוציה האנושית החדשה היא זו אשר מעוררת שוב את אותם מדענים להכיר בעוצמת האלוהות. היא זו מחברת בין החומר לרוח, בין שמיים לארץ. מדוע אתם כאן היום? מהו אשר הוביל אתכם ברמת הנשמה שלכם ליום החגיגי, בו בחרנו להתאסף על אותה אדמה? ממנה נובעים זרעי ההגשמה. אתם אלו אהובים אשר לכם היכולות. האם אתם מוכנים לקבל את אותם יכולות מטאפיזיים התמונים בתוך הווייתכם שלכם ולצאת אל העולם, לנוע ולהניע את אותה תהודה אנרגטית החדשה? כאשר אנו נפגשים ורואים אתכם, האורות מיכלי מלכות האור מגיעים הם בשובלי האור אל אין סוף גלקסיות יפהפיות, אלה אשר תעודתם נפלה אל המימד השלישי המוכר בפלנטה הארץ, ואלו אשר אוחזים אף את תעודה יותר נמוכה מזו. כוכבים אשר קרסו מתחילים לרקום אור וגידים, להשתקם מחדש על פי תאי האור החדשים והמרקם אשר נוצר בתוכם. ובכך היקום כולו מתעלה. וכאשר היקום הנוכחי מתעלה, איתו מתעלות אין סוף תעודות האור ביקומים מקבילים.
רוצים אנו היום להראות לכם את התוכנית האלוהית. לאפשר לכם לעצמכם לצאת אל מעבר לדמות אותה בחרתם במשחק החיים האנושי שלכם. בעשור הקרוב יהיו עוד כמוכם. יהיו עוד נשמות אמיצות אשר יאפשרו וירצו לראות, יראו ויאמינו, יאמינו, יספרו, יספרו ויעבירו. ובכך חירות התודעה האנושית הינה בהתעלות הספירלה הנצחית. רוצה אני לשתף אתכם, כי לכם הזיכרונות. רבים מכם פוסעים באותם מסעות בשובלי האור, בהם מגיעים אתם לאותן נקודות מהותיות המעדדות את המאורות הגבוהים, או מה אזי מתרחש בגופים שלכם. אתם מופתעים מכך כי הייתם כהנים וכהנות. אתם אלה המופתעים מהיותכם מרפאים ומרפאות. אתם אלו מעוררי חירות התודעה, ולכם המפתחות. קבלו אותם היום. קבלו את אותם הכלים, הצפנים, השפה, המידע הייחודי שמגיע בצופן נשמתכם שלכם. קבלו אותה, ייפתחו וראו זאת. מברכים אנו אתכם, הנני אחיכם אדמה. אחד מאיתנו מקבל את אותו סמל קוסמי ייחודי ליום זה. אפשרו לסמל להיטמע בגופי האור שלנו, בדי-אן-איי שלנו. ועדדו את האמת בהווייתכם שלכם. ניקח נשימה עמוקה. המועצות הקוסמיות ממשיכות ומלוות אותנו. הם מזכירים לנו להשתחרר מהאטאצ'מנט היתרה שלנו לגופים הפיזיולוגיים. הם מזכירים לנו להיות אחד עם גופי האור הגבוהים שלנו, ולהביא את האור האינסופי להוויה הגשמית שלנו בכל רגע ורגע. והם איתנו, הם עוטפים אותנו באהבה רבה. אנחנו לאט לאט קמים מכיסות הקריסטל. אפשר להתבונן בכפות הידיים הקריסטליות כמה אור יוצא מתוכם, מתוך האצבעות כמה לזר של אור. אנחנו חוזרים לאט לאט אל המרכבה, והמרכבה לוקחת אותנו
בחזרה בשובה לאור. מהממד ה-22, לאט לאט, אנחנו בוחרים לשוב אל האטמוספירה בפלנט הארץ, אל הזכות שלנו להיות כאן, אל החיים הנפלאים שבחרנו בגוף הזה, אל הידיעה מי אנחנו ומה אנחנו, אל התשוקה שלנו בזה שאנחנו מודעים, ערים ופתוחים, אל הרצון שלנו להביא את כל המתנות שלנו למקום העבודה, למשפחה, לקהילות שלנו. ניקח נשימה עמוקה. נשים יד על הלב על המוריאני. וזה הזמן, ממש בקלות, לבקש מהלב שלנו כל בקשה שאנחנו רוצים שהיא תתגשם ביום השער הייחודי הזה. חירות התודעה. נשימה עמוקה. לאט לאט נפתח את העיניים. נסתכל באח או באחות שנמצאים לצידנו. נאמר להם נמסטה. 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 דוביק, אני יכולה לצאת ולא לחזור, מאוד קשה לחזור איתו. שורש חום הדמדם, מתקרקע. לאט לאט נחזור לכאן ועכשיו. אנחנו ניקח לנו ממש 5 דקות לשתות מים ופיפי, להתקרקע באנושיות, לשים את הרגליים על האדמה. אנחנו נצא לנו עוד רגע למעגל ריפוי שאני באמת ממליצה לא לפספס, כי זה ריפוי לעצמנו ולדורות קדימה ואחורה למשפחות שלנו. יש לנו פה צוות של מורות, שמניות, הילריות, שהן מרפאות, הן עובדות בתחום. אז אנחנו ניקח 5 דקות, אתם תקשיבו לפעימות התופים, ואז אנחנו נצא למעגל. בסדר? תודה רבה.